הערב השתתפו אלון בר, העורך של הספר הקודם של עברית מחוץ לדברי המתוקים, עדי קיסר, חברה ומשוררת ויצדת ארץ פואטיקה, וגלעד רוט שינגן לנו, ויהיה לנו גם שיחה עם המתרגם, שאני הגיע במיוחד לירושלים, המתרגם גר בירושלים, אני גר בברלין, יאן קונה, ואני יודע שהשמנתי, אין מה לעשות, בברלין משמינים. כשנתתי להם בעסקה ללא טיעון את שרשרת זהב גאוותי. היום אני מלקט את חרוזי ההיסטוריה של אבותיי, רחוק מחנויות התכשיטים המקומיות, ואוסף את אבני החן של הזיכרון שצללו לאיבוד באוקיינוס הבושה. מתכוון למסוע למסיבת הפתעה שעושים לסבתי בבגדד. אני חולם על ישראל שהצטרפה לאיחוד המזרח תיכוני, ה-MEU, Middle East Union, כמו האיחוד האירופי. ישראל, למה את צוחקת בפניי? המציאות הרי נוצרת מההפקה הבלתי נראית של החלומות. אני רוצה לדעות חופשי באוויר שנמתח בין חיפה לבירות, אני רוצה לנדות כמו הציפורים שנודדות לאורך אירופה, אסיה ואפריקה. אין להם דרכונים. עשר גונב את ההצגה. אוהבים אותך, אין לי תשומת לב בבית. בוא נדבר על זה. בוא נדבר על זה, בגרמנית נדבר על זה. הוא לא קורא משהו? לא, לא בא לך.
אתה רוצה שנקרא משהו? שיר אחרון? שיר אחרון ודי. כן, אנחנו רוצים שתקרא משהו מהקרא. תקרא לנו משהו. כן, תקרא לנו משהו.